ציפורת, מאת חיים נחמן ביאליק. זוהי הקלטת ליבריבוקס. כל הקלטות ליבריבוקס הן בנחלת הכלל. למידע נוסף או להתנדבות, אנא בקרו ב-libribox.org. כל העולם טובע באור ובשיר, אוצרות חיים לא שערתים מסביב מתרחשים, ובמשאול הנמתח בין יער וניר, שנינו הולכים ומחשים. אנו הולכים והולכים, לשבילנו אין קץ. עפפונו שיבולים, קיטרונו ציפורות, ובחניתות של זהב יפגענו כל עץ, ובצאלי צמרות. הדמות כרוב עם אב קלה ברום עולם רפרפה? אך גם היא חיש הפליגה למדינת הים. ואת הרהורי הטהור, כמוה ורם, נשאה עימה לנצח על כתפה. ושוב זו הרקיע, ושוב תכלת בלי סוף, את הולכת בראש, ואני חרוך אחרייך. ובקומותיו המלאות השתרע הנוף, והכל בהיר בו, כמו ועינייך. רגע אחד לי נדמה, ביער הלז המאפיל ומשיב צינתו עלינו, גנוז מטמון מסתרים המשומר מאז ומעולם לשנינו. פתאום רחפה הקמה, ומפה אל איפה עבר רטט קרניים על פני האוקיינוס. הוי, מי השליג עלינו ובשפע כזה חיל ציפורות לבנות? והנה, נקלעה ציפורת כפרח בקצה שיער מחלפתך המפזזה על המחגורת, וכמו רמזלי, בחור, קום שקלה ודמה אליי הציפורת. אולם את, ההרגשת בציפורת ובי? ההרגשת כי גם נפשי נתונה בשבי, ומפרפרת ותלואה, ומצפה לישועה במחלפתך הכלואה? ובעינייך שוב אציץ, ואבקש שם תשובה, וכבתחילה הן צנועות שתי יוני החן. מה לצניעות עינייך ומחלפתך משובה, היא אומרת לי, הן. מהרי, מהרי, אחותי, נבואה היערה, תחת חופת אשריו, לך כל נפשי אפיקה. ואת כל אהבתי התלויה וסערה, נמית שנינו ונשיקה. סוף ציפורת מאת חיים נחמן ביאליק, הוקרא על ידי גיא לדרפיים.